שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, מה העניינים, מה שלומכם, אנחנו איתכם עד 10, זה לא מובן מאליו בינינו שבאתם, אתם יכולים להתרווח על הספה ועל הקורסה, אנחנו איתכם, תראו מי התקבצו באו במיוחד, בשבילכם, מחדרה, דרור קפח! מה קורה? מצוין, אני רוצה לשבח אותך. קודם כל, התחלה טובה. בדיוק, ככה תמיד מתחיל לשבח. חבר טוב טוב שלי כמו אח, מנשה זלקה, קפטן הפועל חדרה, בפתח מסוע ב-2019. ראיינתי אותו פעם. מעולה, אגב, ראיינת אותו הייתם... רגע, תעצור, יש לך בעיה במיקרופון, תכף חוזרים אליך עם המחמאות. מה זה? אפרת שואה מילדסיימר! וואי, עכשיו אני חייבת להחמיא, אני עכשיו במהלך התוכנית, זה גמור. הכל בסדר, מתחילים לחזור לשגרה, הילדים סוף סוף, חלק מהם, כן, חלק מהם התחילו לחזור. אני חוזרת לסוג של שגרה ושפיות, אז דווקא כיוון חיובי, בוא נגיד. ואת באה מקרוב, מירושלים. כן, קלה בגמרי, בגמרי. אני גרה בקטמון. קטמון. כן, ממש על סן סימון. מה, כאילו קטמון הישנה, מה שנקרא? הישנה, כן, סוג של, כן. יפה, ירושלמי, ירושלמי, ארקו. אני דור עשירי בירושלים. וואלה. הכי אסלית שיכול להיות. איזה יופי. לגמרי. יפית. ממצפה שבנגב, דינה דיין. איזה יופי, תראי מה זה, אנחנו פה פריפריה, נשים, גברים, מזרחים, אשכנזים, כולם. זה לראשונה, שנייה, חרדים. מה קורה? חרדים, זה חרדי זה? אלק. רואיס זה חרדי. אבל גדל בבני ברק, יש לו. מה קורה? מה נשמע? אנחנו עסוקים בהפגנות בדרום. למה? אנחנו כל הזמן מפגנים. למה? כי אין לנו... שעמם. אין מה לעשות אחרי צהריים. שועממים, קמים כאילו ככה, חמש אחרי... מה עושים? יאללה, בסדר. תיזהרי על הקפה כפר. טוב, זה תה. טוב, תה, בסדר. טוב, תודה רבה. יהודה שלזינגר. שלום, מה נשמע? האיש והכתום, מה קורה? בסדר, דור עשירי בפתח תקווה או שקר כלשהו אחר. כן. בסדר, לגיטימי. אני רוצה להחמיא לך שאתה קקר גדול, שמעתי אותך הבוקר. לא יודע איך אתה ממשיך לסבול את הכיף הזה, אבל אתה נהנה, נשמע שאתה נהנה. הוא נהנה מאוד, הוא נהנה, כן, הוא נהנה. בן כספי. מסוכיס. תשמע. לא, לא, הוא נהנה. למה הוא נהנה? הוא צוחק. בן חמוד. אני מכיר את האיש. עכשיו, בן, הוא לוקח את עצמו מאוד מאוד ברצינות, והוא מסתלבט, יושב באולפן. אני מרחמת, היום הוא נתן לו שיעור על... זה כמו הילד שהולך לספארי ומעצבן את האריות. על סמים, בהרחבה. איך זה היה בעיניי? כן, אהבת את זה? יש משהו נעים בזה ששואלים מישהו שאלה, והוא עונה תשובה אמיתית. כן, כי כל התרבות פה... כאילו, בלי כל החרטוטים האלה. טוב, בסדר, תודה. קפח, המיקרופון שלך יסתדר, דבר רגע. שומעים אותי עכשיו? שומעים אותו? תן את המחמאה, תן. יופי, דבר, כן. אני חייב לך מחמאה. חבר טוב שלי, מנשה זלקה, קפטן הפועל חדרה, עד עכשיו הוא סירב להתחסן, שמע יותר מדי הרצאות של אמנון יצחק, לא משנה, לא ניכנס לזה, הוא שומע אותך כל בוקר, אגב. שמע אותך היום, שמע את האייטם של הזה, אמר לי, תשמע, שמעתי את ינון, מחר אני הולך להתחסן, סטור נגמר. זה לא אותי, תודה על המחמאה, אבל זה לא אותי, זה את הדוד... לא, אתה הצפת. כן, הצפתי. נכון. את הדוד של שטרית, הבחורה שבת 32 שמתה. מה תגידו עכשיו? מה תגידו? זה היה נורא לשמוע את זה. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, אנחנו מתחילים. בינתיים המדד המקדם של התחלואה עולה. זה קורה. ולכן אנחנו צריכים לעשות הכל כדי לעבור את חג הפורים הזה במינימום תחלואה. אנחנו שומעים על התארגנויות של מסיבות בניגוד להנחיות בימי החג, ועלינו למנוע זאת. ולכן ביקשתי ממשרד הבריאות ומהמל"ל שיציגו מתווה שמצד אחד יאפשר את שמחת החג בצורה מבוקרת, ומן הצד השני לא יוביל להתפרצות מחודשת של המגפה. עצור, טעות שלי. היה צריך להתחיל עם הסיפור של, יש עכשיו, החלטות, כן, של בית המשפט בעניין משפט נתניהו. שתי החלטות. א', השלב ההוכחות יתחיל אחרי הבחירות בחמישה באפריל, והדבר השני, הם אומרים שנפל פגם בהחלטתו של מנדלבליט להורות על פתיחת החקירה, יהיה נפל פגם, אבל זה לא גורם לביטול כתב האישום בשלב זה. לא יודע מה זה אומר בשלב זה. שלזינגר, איך אתה מבין את הדברים? אז תראה, קודם כל חדשות דרמטיות שהן מאוד מאוד לא דרמטיות בכלל, בסדר? ואני אסביר מה שנקרא. ניסיתי. תראו, הדחייה, יש בזה איזשהו היגיון, זאת אומרת, בואו, התיקים האלה, אנחנו מכירים אותם כבר 3 שנים, שומעים אותם, כל אז עוד כעוד שבועיים זה לא משנה. אז עוד, בדיוק, עוד שבועיים, כדי לא לעשות את המרית עין, שגם עם מלא, אני לא נכנס אפילו לקונספירציות, שמערכת המשפט... מתבקש. כן, עוד שבועיים, בסדר, לא קרה שום דבר, ולכן אני אומר, זה לא כזה דרמטי.
המשפט הזה בכל מקרה... אבל אתה מקל ראש, כי אם ההחלטה הייתה הפוכה, זה היה מאוד דרמטי. בסדר, דרך אגב, זה מה שאני אומר קונספירציות, כי אז היה מחזק את נתניהו, ואז היו אומרים פה, זה, פה, שם, מנסים להשפיע. בדיוק, זה הפוך על הפוך. בדיוק, לכן אני אומר שאין לזה איזושהי השפעה דרמטית. בעניין של מנדלבליט, אני גם חושב שזה לא סיפור דרמטי, במיוחד בגלל שזה, הם בטח מדברים על האישור שניתן בעל פה, האישור הזה שניתן בעל פה לנתניהו. והכוונה, אומרים, תשמע, זה כנראה זה טעות טכנית, היא לא מבטלת את כתב האישום, ולכן אני אומר, חדשות דרמטיות שהן בכלל לא דרמטיות. אני בחדר מלא ביביסטים, אז אני קצת מפחדת. מי? למה? אפרת לא ביביסטית. מי? אפילו אחד. איפה? אין פה ביביסטים. אפילו לא אחד. אוקיי, אפילו לא. יש פה אידיאולוגים. אני ביביסט. תרים את היד. אני גם בבור זה. בקיצור, אני חושבת שזה בדיוק, זאת אומרת, העניין של ההפוך על הפוך, אם הם היו מחליטים להכניס את המשפט לתוך מערכת הבחירות, הדבר הזה מחזק מאוד את נתניהו, מחזק את הבייס שלו, נותן לו אוויר מאוד, ופוש מאוד גדול למערכת הבחירות שלו. מה שאת אומרת חמור מאוד. אבל זה המציאות. למה? זה המציאות. כי זה אומר שהשופטים עושים שיקולים פוליטיים... חותמת לך על זה. כדי לא... וואו, אנחנו בהלם. כאילו, באמת, מזינגר. חמור מאוד. כאילו, מה? טוב, תראו, קודם כל, אני חושב שיש פה חדשות מאוד משמעותיות, אמנם התוצאות, יהודה, הן לא משמעותיות, אבל החדשות הן מאוד משמעותיות, כי אם אכן נפל פגם, כמו שאומרים, אז בכל מערכת משפט מתוקנת, היה צריך לפסול, או לפחות, בוא נגיד, לצמצם את זה, לפחות, כי אם לשון החוק לא קובעת, באמת בוא נסגור את הבסטה, זה כנ"ל גם, זה התקשר לנו אחרי זה גם למרד של ראשי הערים. אבל בהמשך הפושים שקיבלתי, לא נכנסתי לעומק, קיבלנו את זה עכשיו, הבנתי שגם הם מבחנו ראיות שהושגו שלא כדין בהמשך. כלומר, יכול להיות שחלק מהתיק הזה שגם ככה, הוא על קירי תרנגולת, אז גם קירי תרנגולת ייקחו להם אותם. גם אני חושבת שההחלטה השנייה היא כן דרמטית, כי הם לא דחו על הסף בעצם את הטענה. הם קיבלו אותה, כרגע זה לא משפיע לביטול כתב האישום, אבל האקדח שמונח במערכה הראשונה, אנחנו יודעים מה קורה במערכה השנייה והשלישית, הם הניחו את התשתית כדי שלא יישמע את הענק. שהם יבטלו את כתב האישום נגד נתניהו? לא, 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 לא ביטול. שזה גולת הכותרת שלהם? זה פירוק מסוימות או עדויות מסוימות או תהליכי חקירה מסוימים. אבל לא צריך לבטל, בית המשפט צריך לבטל, לא הפרקליטות, זה בדיוק העניין. לא, בית המשפט צריך להגיד, חבר'ה, אתם עשיתם מה ש... יכול להיות שזה עילה לפסול, כן או לא? אבל לא הפרקליטות תחליט אם לבטל או לא, ברור לי שאין צורם לא. זה שזה לא יקרה, אתה צודק. יש כל כך הרבה דברים כל כך צפויים בבתי המשפט. למשל, הפסילה של אבתיסאם מראענה. מה אתם חושבים שזה יגיע לבג"ץ? מה אתם חושבים שיקרה? ברור, זה ברור, כי גם יש שם קייס גם. תחשוב, יפסלו אותה. יום יום, יש לנו על אבתיסאם חומרים, תמשיכו, תמשיכו. טוב, חבר'ה, תאפסו לנו את השעון לעוד 3 דקות, עכשיו מדברים על הקורונה. סבבה, סבבה. טוב, יאללה. נגמר, מה יש לדבר על זה? פורים, פורים, סגר, פורים, לא נותנים לחקור. פורים, נו, מה, אבל יש לי שאלה באמת מהותית, כאילו, הקורונה, כאילו, החיסונים עובדים? זאת אומרת, מצד אחד פותחים פה את הכל עכשיו בטירוף. מה את חושבת, שהם סתם סוגרים? רגע, רגע, אז אני אסביר, כיוון שאני... אבל אם עכשיו פותחים את הכל בטירוף, אתה יודע, היום בביג בבאר שבע, אללה יוסטור, מה הולך שם? אתה מת. כל באר שבע בביג, אחד על השני, עומדים בתור, צעקות, צרחות, כאילו, בוא נע. צעקות וצרחות זה לא קשור אפידמיולוגיה. לא, זה רק באר שבע, כפרה, רק באר שבע. אם יורשה לי. לא, תורים, מריבות, כאילו, מטורף. אם יורשה לי לעשות רגע בן כספית. מסיבת הדבקה. אני חקרתי ובדקתי. כן, ברור. דיברתי עם 700 אנשים. בדקתי עם 700 אנשים לפני השידור. ויש לי 80 מקורות. כתבתי ספר, תורחתי, מסכן, די, האפידמיולוגיה יושב בבית עכשיו, מגעקת נשמתו. לא, אל תדאג. אבל ברצינות, תשמעו, יש פה סיפור מהותי, יש פה שיקול רפואי אמיתי מאחורי הדבר הזה. אומרים אנשי משרד הבריאות, תקשיבו, יש בערך 350 אלף איש מבוגרים מעל גיל 50, זה הגיל שבו יש תמותה. למה הם לא חוסנו? רגע, רגע, שיש בו חולי קשה, והם עדיין לא חוסנו. תנו את השבועיים האלה, שבו נגיד כל יום נעשה 30 אלף איש מהמחוסנים האלה, ובעוד שבועיים אנחנו אחרי הסיפור הזה. ולכן תנו עכשיו עוד פוש קטן, תעצרו את המסיבות האלה, שולחות להיות סופר מדביקות. אין מצב שזה קשור לבחירות גם? לא, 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 באמת. באיזשהו אופן. אז אני אומר לך, זה אנשי משרד הבריאות, זה לא עכשיו פוליטיקאי. אבל אם זה סגר, זה נגד הבחירות. אוקיי, תסיים עכשיו, כן. זהו, וזה מה שאומרים. בגלל זה צריך, ובואו, אנחנו מכירים את העם שלנו, זה לא עם ממושמע כל כך. והמסיבות ביום חמישי יהיו גנו. פורי מגיע אלינו בנקודה סופר קריטית. אנחנו מדברים פה באמת שהחיסונים מתחילים להשפיע, פותחים את המשק, יש איזושהי אווירה כזו, נכון, קצת של רפיון, קצת של שחרור. חובה לעשות סגר, אין מנוס, אין ברירה, כדי שבאמת נוכל לסמוך כל השנה,
ועדיף אפשר לשלם. לא, אני נגד השמיים. ירים את ידו. אני סומך על גורמי המקצוע. רק אני מרים את ידו. לא, אני נגד. תסתכל ימינה מדי פעם. סליחה, תמשיכי. מה שאני לא מבינה, תגידו לי, מה הם רוצים כחול לבן? אתם רוצים להסביר לי מה הם רוצים להסביר? לא, כאילו לא להבין. על הרעב שלנו, של כולנו לעשות פוליטיקה, עכשיו הם באים ואומרים, אה, לא, פשוט הפרוצדורה לא הייתה נכונה, לא הייתה הצעת מחליט, הזוי. די, הם כל מיני, זה ליבות בגופה. אנחנו כחברה עכשיו כמו איזה גוף של בן אדם, ש-90% ממנו החלים, חסר עוד 10% הזה, ולפני שמחזירים אותו ככה לתפקוד מלא, אומרים בוא נחכה עוד שבועיים, שגם ה-10% האלה יירפו. זה מצד אחד, לכן הסגר, אגב, מדובר בסגר לילי, לא בסגר כמו שהורגלנו עד עכשיו, כלומר שלא תהיינה מסיבות. זה מה שדובר. לא, 50-60 ראשון. אבל אני חושב שגם הגיע הזמן, אנחנו כבר בערך חודש, חודש וחצי אחרי תחילת החיסונים לפחות, הגיע הזמן כבר לתת תמריצים לאלה שחוסנו. כלומר, מי שיש לו, מי שמחוסן, שיהנה בכלל. למה לא? אוקיי, בואו נתקדם. אני מבינה את המצוקה של הראשי הערים, אני מבינה את המצוקה של ההורים וגם את המצוקה של המורים. אבל חברים, עם כל הכבוד, יש משרד הבריאות שצריך להחליט בנושא הבריאות, ויש את משרד החינוך שצריך להחליט בנושא החינוך. ברגע שהם יחליטו שצריך להחזיר, אנחנו בשמחה נחזיר את הילדים. טוב, עוד פעם מצגת של אלה מותר להם ואלה אסור להם. הם מחליטים עכשיו שהם פותחים את הלימודים. כשהרב קניבסקי אמר את זה, או כשהחרדים פתחו, אז כולם צעקו, ומצלמות וכל מיני דברים כאלה. ועכשיו רון חולדאי עושה פוליטיקה, גם הוא, וכל מיני ראשי עיר שיש להם אספירציות פוליטיות, או אני לא יודע מה, מחליטים שהם פותחים על דעת עצמם, ואין כזאת זעקה, מי יודע מה. אתה יודע, זה יפה שכל אבירי שלטון החוק שמחפשים את מתנגדיהם על קוצו של יוד, פתאום רשים לעצמם להפר. אתה יודע, המילה הזאת מרד נשמע כאילו עכשיו בא איזה רודן אכזר, החשברו של ימינו, והמורדים משחררי העבדים יוצאים לחופשי. ממש ממש לא, אלה עבריינים שמנסים לעבור על החוק. זה כמו שמחר הם החליטו שלא יודע מה, אצלם במועצה אפשר לסרוע באדום. אותו דבר בדיוק. אני לא חושבת אבל, רגע, שנייה, אפרת. ולגבי החזרת הלימודים, יש פה בעיה מאוד מאוד גדולה. גם כל הקבוצות לחץ האלה, הן של מורים שלא רוצים או כן רוצים. לא, זה גם טרנד בטוויטר. ברור, ברור. זה הכל טרנדי בלעד השיפורים. זה הנדיות, פתאום כולו עכשיו, שבועיים עכשיו הם עוד יהיו בבית, זהו, נגמר העולם, ואיך זה, כן. בדיוק, וחשוב להגיד שיפה בן דוד הזאת, שאגב, היא מזכ"ל, היא תמיד בהסתדרות, אין מנכ"ל, שמזכ"ל, היא לא מייצגת את כלל המורים, כי היא סתם בסך הכל יושב ראש ועד. אני נגד ההנחיות, בין אם מדובר באדמור מהרצליה, ובין אם מדובר נגד הפרת ההנחיות, חד משמעית, לא משנה מאיפה הוא מגיע. אני לא חושבת שהם התכוונו להפר. אני חושבת שזה היה אמצעי לחץ, דרך אגב שהוכיח את עצמו. הנה כבר מדברים על חזרה בראשון למרץ. אני גם שמעתי שביבי בעצמו התקשר לראשי רשויות וביקש שלא יעשו לו פדיחות ולא יביחו אותו. אז כן, זה הוכיח את עצמו. מה כן באסטרטגיה הם צודקים? צריך... למי הוא התקשר? לחולדאי הוא התקשר? לא, לא לחולדאי. לחלק מפורום 15. שהם גם חזרו בהם היום. לא, בצדק. מה זה חזרו בהם? הולכים לראשון למרץ. כרגע השלטון המקומי כנראה הגיע לראשון למרץ. זאת אומרת, זה הוכיח את עצמו, לא הייתה כוונה להפר, הייתה כוונה לעשות לחץ, לחץ שהוכיח את עצמו במבחן התוצאה. אבל רגע, עוד מילה אחת. אני חושבת שהאסטרטגיה פה היא כן נכונה. פיזור סמכויות לראשי הרשויות זה הכרחי. אני חושבת שהקורונה הוכיחה את יכולת הביצוע שלהם, את החיבור לשטח, את היכולת שלהם לגבש פתרונות, לגבש מתווים. קינת סופרים את הרבה חוכמה, הרבה פעמים רואים את זה מאוד חזק ברשויות. כל אחת פוזלת ימינה שמאלה ומנסה לעשות יותר טוב. ואני חושבת שזה מבורך, אז בלונגרן צריך לחשוב הלאה. אני שואלת אתכם כאילו מתי זה הולך להיגמר, כאילו אני מלאת הערכה לממשלה על הטיפול המדהים בקורונה, יחד עם זאת, ביביסטית, יחד עם זאת, כאילו מתי הם כבר ייתנו לנו הנחיות שלושה ימים לפני, שבוע לפני, כאילו מתי התחיל להיות פה ניהול קצת עם טווח ארוך, כאילו שלא יום לפני, כן, נו, רגע, אנחנו היום, כמה זמן לפני פורים, היום יום שני. יום שישי אולי, זה פורים. נכון, אולי ביום חמישי אנחנו נדע אם יש או אין סגר. הרי הישיבה שהייתה היום אמורה לדחות ל... אז כאילו, זה אותו דבר, זה אותו דבר פה. אני צודקת. טוב שיש פה את הפרט. אני צודקת, אהבתי. כן, בבקשה. קודם כל, שפו. בוא נגיד מראש, אל תארגנו מסיבות לפורים. אנחנו משתדלים. אל תארגנו, תודה, בבקשה. קודם כל, זה ספין, אכלנו את הספין הזה. הנה, דיברנו עליו ברדיו, דיברנו עליו עכשיו. לא היה להם שום כוונה. הם דיברו על זה ביום רביעי, מפתחו. אחלה פיאר. בסדר, אמצעי לחץ? לא. ואי אפשר לבוא ולהצדיק את זה
ולהגיד בואו נתעלם מזה, כי אם זה היה באמת הרב קניאבסקי, אז הערב היו שידורים, אז הערב היו שידורים חיים מבני ברק, ובמקום זה היה צריך להיות הערב שידורים חיים מתל אביב. אבל לחץ לשמה, מה לחץ? מטרה למה? רגע, שנייה. אבל אם זה כרגע החלטה, מבחינה אפידמיולוגית לא נכונה, מה לחץ שלו? לא חשוב, הסיפור של הפורום, סיפור דרק נגמר, היה ספין. הסיפור של הצביעות התקשורתית, זה הסיפור המרכזי פה. ולגבי הטענות שלך, נעים מאוד, קוראים לזה מגפה, אנחנו לא ממש יודעים על זה הרבה מאוד זמן. וכן, שלושה ימים מראש, כדי לראות אם... לא, לא. כשמרב מיכאל יתנהל את זה, זה יהיה. יתנהל את זה מדהים, וזה יהיה. אחרי הפרסומות... לי לא זה אבתיסאם אחד, לי רגע. יהיה לנו את האבתיסאם היומי יותר מאוחר. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, אחרי זה כל הקטע הפוליטי, והיו קטעים פוליטיים היום. תהיו איתנו. שלום ותודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, הגענו לתחום הפוליטי, יאללה בואו נתחיל. אתה יכול לשתף פעולה עם הרשימה המשותפת בהקמת ממשלה הבאה? כן, בטח, איזה שאלה. אבל אתה יודע, הייתה, הרי פחדת מזה נכון, בכל לבן. קרה משהו, אני, קרה משהו. כמו מאש, מה קרה? אני לא, אני זה שאמר אחרי הבחירות השלישיות, אין לי בעיה להקים בתמיכתה ממשלה. ואני זה שאמר שיש לו בעיה לפני הבחירות השלישיות ולפני השניות ולפני הראשונות, ואמר שהוא לא ישנה את דעתו. ואני זה שאמר, הוא אומר עכשיו, אין לי בעיה, אין לו בעיה עם בל"ד להקים ממשלה. כן, בבקשה, גבירתי מהשמאל. כי מי שלמד אותם לעשות את זה, זה בנימין נתניהו, שעושה חתונות רחוב המוניות עם התנועה האסלאמית. הפלג הדרומי, נו, ברצינות. מתי הוא הקים ממשלה? די לצביעות. ברצינות, היה ברצינות. די לצביעות. מתי הוא הקים איתה ממשלה? ברגעים אלה הוא מדבר גם עם החמאס, וגם עם הרשות הפלסטינית. הקים ממשלה? מדבר עם החמאס? מה הוא מדבר עם החמאס? זה לא אני אומרת, זה אני חושבת... מנסור עבאס זה החמאס? יאיר נתן... אף אחד לא אמר שהוא לא ידבר עם מנסור עבאס. מנסור עבאס זה ידעי עבאס, אמר מחבלים. אמר אני לא מחבק מחבלים. האחואן, האחים המוסלמים, גם הדרומים וגם הצפוניים, זה החמאס, פתאום השמאל, פתאום השמאל נהיה... לדבר איתם מותר. אל תלך לך לה, יש לי תואר שני במזרח. דינה, תקשיבי, ליאיר לפיד... יפה, אז אני הכי טובה ממני. וכתבתי תזה. ליאיר לפיד... בן גוריון, אני בעברית. טוב, אתה לקחת, נו. בסדר, בתל אביב, כן. יאיר לפיד, מותר לדבר עם המשותפת. אין שום בעיה, יש הבדל בין לדבר, לבין אפילו להעביר חוקים חברתיים איתם, שהכל טוב ויפה, אין שום בעיה, לבין להקים ממשלה. עכשיו הוא מתכנן להקים, אני מבינה טוב מאוד, אתה לא מבין. ואתה מתנהג בצביעות, כי מה ש... למה? כי ביבי זה מה שהולך... אני אומר לא להקים איתה ממשלה. ביבי הולך לעשות את זה. דינה, אני חושב שהנקודה הובהרה. כשהוא יעשה, אני אבקר אותו. כן. כשנתניהו עשה את זה, אני אבקר אותו, הנה פה, מוקלט. יש שלזינגר יהודה. דינה, יש אמת בדברייך ויש שקר מוחלט. אהבתי. כן, כי בסדר, הבנו שיש את הסיפור הזה עכשיו שביבי במסע לציבור הערבי. אבל הוא אומר כל הזמן שהוא לא בדיוק הלך על המפלגות הערביות, אלא על הציבור הערבי. ולכן זה בסדר. הוא גם לא יעשה את זה. זה המורשת שלו, שהוא יעשה קואליציה עם הבאס. הטענה שלך היא נכונה, והיא שקר מוחלט. אוקיי, בואו נראה, צביקה האוזר. צביקה האוזר על סיפור שהביא ליאור לוי בידיעות אחרונות, על זה שפטין קוראים לו? פטין מולה. פטין מולה. מוזר משהו, מקיים שיחות עם הרשות הפלסטינית שהם יתמכו בליכוד, ישפיעו על הערבים בתוך ישראל להצביע לליכוד, התפרסם בידיעות אחרונות וויינט, בואו נראה את האוזר. הופתענו לשמוע שפטין מולה ניהל מגעים עם הרשות הפלסטינית, ראשי אש"ף, כדי לנסות ולהשפיע על דפוס ההצבעה של ערבי ישראל כאן בבחירות הצפויות בארץ, וזה שבוע לאחר שהתגלה שנתניהו העביר חיסונים בהתאם לבקשת הרשות הפלסטינית לראשי החמאס בעזה, מבלי לעמוד אפילו על קבלת עוד חיים מהחטופים הישראלים שנמצאים בעזה. ראש הממשלה צריך לתת הסברים, האם יש פה עסקה של חיסונים תמורת מעורבות בבחירות והשפעה לבחירות. הדברים נשמעים על פניהם חמורים, נדרש הסבר. כן, דרור קפח. דינה, רצית? קיבלת. אם זה נכון, כי הליכוד מכחיש את זה, אם זה נכון, בושה וחרפה, צריך להתבייש, אין שום מקום לעשות איתם עסקים, כי ברור גם שזה לא נעשה לשם שמיים. הנה, בושה וחרפה אם עשה את זה, אני ישר בעמדותיי. וגם אם יקים ממשלה עם הבאס. לגמרי. למרות שקואליציה עם הבאס ובן גביר, חלום של כל הדורות. זה איזון. אפרת, בבקשה. אני דווקא
תומכת חלקית בדברייך, זה נכון שעכשיו הוא עשה איזשהו אחורה פנה, אבל היה איזה פלירטות עם הבאס, אחרי שהוא הבין שזה מכשיר את דעת הקהל, וזה חוזר אליו כבומרנג, ובעצם מאפשר את החיבור עם הרשימה המשותפת, הוא עשה אחורה פנה, אבל הייתה כוונה כזו, וזה ההמשך שלה. פלירטות על מה, אפרת, אבל על מה? לא, כן היה שם דיבור. להעביר חוקים זה בסדר, להעביר את תוכנית 922 זה מבורך, להקים ממשלה, הוא גדל על הלאה, הוא הבין את הנדה, וטוב עשה שלך אחורה, זה בסדר גמור. מה שפה קשה לי להאמין, אני לא רואה, ולפי דעתי הקטע פה של האוזר, הוא מנסה להתלבש על זה ולייצר פה איזה שיפוס פיראציה. זה ידיעה מוויינט, זה לא... לא, קשה. מה, עם הפטין מולה את מדברת? לא, אני אומר, אני לא בטוח, אני אומר, אם זה נכון, אז אמרתי לך את המדעתי. כתב רציני, לא פרייר. אמרתי, אם זה נכון, לא שאלתי, אם זה נכון, לא, אבל הטיעונים הם, אני לא מכיר אותו, את פטין מולה, אבל עמית סגל התראיין אצלי היום. הוא דרוזי, פטין מולה? הוא דרוזי, מחליף את איוב קרא על משפצת המיוחד. אה, כי עמית סגל אמר לי היום בשידור שהוא גורם לו להתגעגע לאיוב קרא. לאיוב קרא. כן, שלזי, נתן לנו את השני סנט שלך. אני אתן לך כזה זווית אחרת. בוא נגיד, הלכתי איתך, זה ציני, זה, הכל בסדר. בסוף, המהלך הזה הוא מהלך קסום, המהלך אל תוך הציבור הערבי, הוא מהלך קסום, הוא מהלך שאם אנחנו היינו בדובאי, ושם הלכנו בכיף ובשלווה, והיה לנו, ישבנו איתם ביחד, וכל כך התפלנו, למה פה זה לא ככה? וואלה, אתם יודעים מה? אחרי כל הציניות, אם זה משהו משיג, ועוד מילה עינון, עוד מילה עינון, עוד מילה דינה, בעיקר אלייך, חשוב גם להבין איך אתה בא אליהם. אם אתה בא אליהם ואתה מוכר את כל הערכים שלך, את כל היהדות של המדינה או שטחים או דברים מסוג הזה, סיפור אחד לבין תעודדי אותו, לבין אם אתה בא אליהם, דינה, לבין אם אתה בא אליהם חזק ואומר להם בואו תשתלבו איתי ותנו מטבע. אני רק רוצה, דינה, עם כל הכבוד, אני רוצה להגיד לך שני דברים. א', יש הבדל בין מנסור עבאס שאומר אני לא מחבק מחבלים, גם אם לצורך העניין הוא בא מהתנועה האסלאמית, סליחה, אנחנו כל הזמן מדברים על הערבים שאנחנו רוצים סדר יום חדש, כשבא ערבי ואומר אני רוצה לעשות סדר יום חדש, אני מקשיב לו, זה דבר אחד, וזה בהבדל מאלה שנותנים אותו תוקרה למחבלים, שזה בלד, יש הבדל משמעותי. והדבר השני, לגבי פטין מולה וכן היה, לא היה, על דעת ביבי, לא על דעת ביבי, אני רק מזכיר לכם שערוץ 20 פרסם לפני שבוע, שאיימן עודה קיבל 20,000 דולר במעטפות מהרשות הפלסטינית, לא ראיתי על זה אף פולו בשום מקום בתקשורת. אוהב. דקל. זה הסיבה שממשיכים. אבל מה אתה אומר על האנשים האלה שאומרים, אנחנו אוהבים אותך ואומרים לך, תפוש? אני אומר לאנשים האלה, התבלבלתם, אתם יורים בי מהרתק. כשאנחנו מסתערים על יד בצבא, הם כולם אמורים לדעת את הסיפור הזה. יש חיפוי, הוא יורה על היד, יש מי שמסתער על היד. אני מסתער על היד, הם התבלבלו. במקום לעזור לי או לחפות על היד. תראו, אוקיי, קודם כל לכולם להוציא ממיות, לשתות כל שניים ממייה, בסדר? אני רוצה עכשיו שאנחנו נתרגל פזצטות. לא, כי הטרמינולוגיה פה, זה כולם מדברים פה בטרמינולוגיה צבאית. מה קורה פה? מה השיח הזה? עכשיו, לא זאת אף זאת שהוא אומר יורים לי בגב. תסתכלו מה עונה לו נרי ירקוני, שהוא טייס בכלל, לא מבין מה הוא מבין בירי, כאילו כל הדברים האלה, אבל תראו את הקטע הזה. ואנחנו, אם כבר יורים כדור, יורים לו כדור בבטן, ומסתכלים לו בעיניים, וזה הבדל מאוד גדול. אנחנו לא אנשים שיורים כדורים בגב של אף אחד. אז לא יורים לו בגב, אמרו לו את זה בפנים פעם ופעמיים שלוש, ועכשיו גם כותבים את זה, וכותבים את זה בלי להשמיץ ובלי שמיימינג, אלא כותבים את זה כמשהו שצריך לשקול אותו. אז... אני... רגע, טוב, שני, לא, אני... תראו, אני אגיד לכם מה... אתה חייב לתת לי להגיב ראשונה על זה. כל הזמן את מגיבה ראשונה, טוב, בסדר. נו, רגע, אחר כך אני אמשקת. סבבה. כי הוא חווה עכשיו את אחד הטקסים הפגנים הידועים בשמאל הלבן, שנקרא טקס תקיעת הסכינים בגב. וזה מה שעושים עכשיו לבני גנץ. חוו את זה לפניו גדולים ורבים, מבן גוריון עד בוז'י הרצוג, וזה פשוט טקס חניכה פוליטי, את מדברת על מכתב של 130 קצינים שקוראים לו ללכת. הם עושים לו את זה by the book, כמו שצריך, מההתחלה עד הסוף, והם לא יוותרו לו עד שהוא יהיה על הברכיים. ככה זה בשמאל, ומי שרוצה ילך וילמד קצת היסטוריה. האמת שזה מכוער, זה מכוער. בהגה הצבאית שלהם זה נקרא זובור. רוח דל זובור. אני, בוא, אם נמשיך את הטרמינולוגיה שלהם, אז לגמרי עשו פה איזה סוג של וידאו הריגה, אבל אני קראתי את המודעה, ומה שהכי צרם לי שם, חבריך ואוהביך. אתם לא מתרגשים, לגמרי הטרמינולוגיה הצבאית, אבל בלי טיפת ערכים. איפה הרעות? איפה האחים לנשק? עם חברים כאלה מצרחויבים, אני אומרת, אבל הוא אמר היום, גיורא ענבר, ברעיון איתך, ראינו אותו, קוראים לה מתפקדי עבודה לשעבר, ואז אנחנו נזעקנו, נכון? שמת לב?
ואני הייתי בשוק. כאילו, מה אתם מעדיפים? הנה, אבתיסאם, קבל מנת אבתיסאם. את אבתיסאם שמדברת על האונס הקבוצתי, או את גנץ? נורא והיום, אני לא אהבתי לא את הקולגיאליות שלא הייתה שם, את הזובור, כמו שאמרתם. עצוב. טוב, קודם כל מישהו צריך להגיד להם חלס כבר עם הסיפור הזה של העילה הצבאית והשפה הצבאית. חבר'ה, אתם 82 שנה כבר לא שם. יש גיל שזה מתחיל להיות פתט. זה כבר מזמן פתט. זה פתט. חלס. מה גם שבואו, שלחתם שני רמטכ"לים לפוליטיקה, יצאו חתולי רחוב מיצי. בואו נגיד כאילו... בכלל גנרלים לא הצליחו יותר מדי בפוליטיקה. בואו נרגיע, זה לא איזה עילה היום של משהו גדול מדי. הייתי הולך על רופאים, כאילו... הכנסתם לו איזה פייזר קטן, כאילו משהו יותר דרמטי. דבר שני, אני חייב להגיד לכם, אני דווקא מהסיפור של הטרימינולוגיה של האיש החביב הזה שאמר, נראה לו בבטן, אני חייב להגיד לכם שלא התרגשתי מהדבר הזה. לא, גם אני, זה לקחת בן אדם, להפיל אותו, כאילו הוא לא התכוון. הוא התכוון, אנחנו לא דוקרים אותו בגב, אלא אומרים לו בפנים. נכון, זה הכל. ואם אנחנו כל הזמן מדברים על פוליטיקלי קורקט, אז אפשר לשחרר גם אותו. ודבר אחרון, חבורה של פריבילגים, גברברים, מבוגרים. אני לא יכולתי להגיד את זה כבר, כי היו... אתה יודע, כל פעם שאנשים מתווכחים איתי, יש אלוקים, אין אלוקים, אני אומר להם, תקשיבו, תראו את כל הגנרלים שלנו, תראו איך הם נראים, איך ניצחנו בכל המלחמות, לא יכול להיות שאין יד... לא, זה לא נכון, זה לא נכון. כי יכול להיות שהם היו גנרלים טובים, זה פשוט לא אותו מקצוע. כן, אבל אתה רואה גם את ההתבטאות, זה דברים, זה באמת כבר לא בכיוון הזה. ואני רוצה להגיד משהו, דינה, שוב אלייך אני אומר את זה. אם כל הזמן מביאים גנרלים או לא גנרלים, ובכלל כל פעם מנהיגים אחרים בשמאל, והם כל הזמן נכשלים, אולי זה לא הפרסונות אלא האידיאולוגיה. שווה לחשוב. אני אומרת, למה הוא לא מגיש תלונה לוועדת הבחירות? אותי מאוד מעניין. לא, הוא הגיש תלונה למשטרה. לא, למשטרה חזר בו אחרי שהוא התנצל, הוא התנצל דרקוני. אני מדבר על ועדת הבחירות כמו שבנט עשה. על המימון. לא מעניין אתכם לדעת מי עומד שם? בדיוק. כי כביכול זה א-פוליטי, א-פוליטי, א-מפלגתי, נכון? לא הבנתי את הנקודה. בטח, בטח. מי עומד מאחורי המודעה? מי מימן את המודעה? זה גם, לא רואים באה, מי משלם? כן. זה עוד בטח, לא, אני אין לי, סתם. אני קורא, אני קורא. אני מאמרת לפיד דווקא. טוב, בואו נעבור לאבתיסאם היום, מי בבקשה מציאץ. מציאץ. טוב, זה בכל מיני דו-שיח או רב-שיח בפייסבוק. מישהו כותב, אני מבין שהנכבה אירוע טרגי בחיי העם הפלסטיני, אבל את מי בדיוק את רוצה להעמיד לדין? הוא כותב לאבתיסאם, את יצחק רבין ז"ל, את שמעון פרס הנשיא, את יצחק שדה, את יגאל אלון, את כל הציונות והציונים. זה מלפני 8 שנים. אוקיי. כן, לשים לב. מחכב. אוקיי. תודה שאת מהירה את תשומת לבנו. ובכל זאת אני אקרא מה שהיא אומרת. אלוהים קומץ מכנופיה ציונית שממשיכה לכבוש, להתנחל ולתאר את העם הפלסטיני מאדמתו עד היום הזה. אותה כנופיה יושבת בשלטון וממשיכה לפעול במלוא המרץ והבריונות בשם אידיאולוגיה לא מוסרית, דתית וגזענית. זה שזה לפני 8 שנים, מה זה אומר? שזה לא רלוונטי כבר? היום יש את ארץ ישראל. רגע, זה לא רלוונטי? שואל, זה רלוונטי או לא רלוונטי? לא רלוונטי, תודה רבה, היית מר בן גביר והמרצדס לפני 25 שנה להתקדם. דרך אגב, אני מסכימה איתך. תודה, לא רלוונטי. לא רלוונטי. רק שיחזיר את הסמל. מה ביקשו, שיחזיר את הסמל. לא יכול להחזיר את הסמל. לא יכול להחזיר את הסמל, אבל בן אדם יכול לשנות את הדעות שלו. זה משה דיין אמר. היא שינתה? היא הצביעה למשותפת. כן, היא אפילו היום התפתעה בצורה מאוד... אבל היא הצביעה למשותפת בבחירות. קודם כל, הרבה ישראלים הצביעו למשותפת בבחירות. רבים מחבריי הקרובים, אל תעשה לי זה כזאת דרמה. אמור לי מי חבריך, בואי. בוא. דינה, רגע. והיא אמרה היום... לא נותנים לה לדבר פשוט. לא נותנים לדבר. כן, זה ריקלין. זה ריקלין. אם רק את יכולה לפתוח את הדיון, אבל אני לא... טוב, הנה, אני שותקת, יאללה. דינה, אנחנו היינו מספיק הגונים להגיד לך שאם נתניהו עשה עסקים עם החמאס, זה בושה וחמאס. אין לנו בא גם לבקר, אז מה? ביקורת זה דבר טוב. היא לא שינתה את דעותיה. את יודעת שהיא אומרת את זה לצורך... נו, באמת, דינה. שינתה. את יודעת מה, בוא נגיד לך משהו. היא הייתה מספר 12 במרץ. יודעת למה עזבה את מרץ? כי בצוק איתן מרץ לא גינתה מספיק את צה"ל. כלומר, מרץ לא הייתה מספיק, נקרא לזה, ציונית. היא הייתה יותר מדי ימנית בשבילה. אני אגיד לך עוד משהו. שתבין את הרעיון. אז בוא, אז לבוא ולהגיד. אני חושב שזה שוועדת הבחירות פסלה אותה זה שערורייה. לא היה צריך לפסול אותה. אזרחים מספיק חכמים בשביל לדעת מי הרשימות ולא לפסול. חס וחלילה, שלא יפסלו אותה. אתה אבל ממניעים תקשורתיים. אני אומר, לא היה צריך לפסול. מה שכן מבאס פה בסיפור הזה, שמפלגת העבודה זה מפלגה עם ענקי האומה. מפלגה שמייצו שמעון פרס, יצחק רבין, גולדה מאיר. זה המפלגה. איך אל תוך הדבר הזה הסתננה כזאת דרק? תודה, מילה לפני הפרסומות. אני לא שמעתי שהיא שינתה את דעותיה, מה שכנראה ראיתי שהיא עברה פה איזושהי תהליך של הלבנה טוב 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 מערוץ 12 ושותפיו, שזה היה מדהים לראות אותו. איזה נרטיב, הכל מהודק ומבוצע.
בטח גם לבן גביר יהיה כזה בשבוע הבא, נכון? ברור. עכשיו מותר לה? ואינון, חשוב להדגיש שאמילי מואטי לא שונה ממנה בהרבה, פשוט היא גונבת לה את ההצגה. בואי. טוב, יאללה, בואו נצא להפסקת פרסומות ונמשיך אחרי זה. יש גם את עמוס עוז. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נתקדם. עשרת הדיברות של ליברמן, ובמיוחד האמירה בעיניי מזעזעת של ההתנגדות לפסקת התגברות, מראות את מה שכבר ידענו, יש רק מפלגת ימין אחת שמחויבת לטיפול במערכת המשפט. גם אנשים במפלגתו של ליברמן בעבר תמכו בפסקת התגברות, ואנחנו רואים שלצערנו האינטרסים האישיים והפוליטיקה הקטנה גורמת לפגיעה אנושה ביכולת של מדינת ישראל לטפל בבעיה המרכזית שלה, בעיית המשילות והדמוקרטיה. אוקיי, ליברמן נתן את עשרת הדיברות שלו, חלק גדול מהם זה בכלל כזה פרסונלי על ביבי, הגבלת קדנציות, אסור לראש ממשלה עם כתב אישום, מה עוד, ועדת חקירה ממלכתית במגפת הקורונה, כל מיני, כאילו חצי מהדיברות שלו זה ביבי ביבי. תגובתכם, רבותיי, מישהו רוצה להגיב? כן, אני אגיד לכם מה היה חסר לי. אלי דיבר שם שמאוד היה חסר, הוא קורא לזה חוק הממשל התקין, לי היה חסר איזושהי התייחסות באמת לשלטון הפקידים. איך אנחנו מבטיחים שאחרי הבחירות, הדרג המדיני יוכל באמת למשול? איך אנחנו מבטיחים? זה היה חסר לי. אני חושבת שהחוק הראשון שצריך לעבור, הראשון, לא פחות מזה, להרחיב את משרות האמון שכל שר יכול למנות. כרגע זה עומד היום על מנכ״ל, משנה למנכ״ל, אני אומרת, זה חוק ראשון, לפני הכל, לפני התגברות, לפני צרפתי ולפני חסינות. חוק ראשון, יועץ משפטי. חמישה, אז זהו, יועץ משפטי צריך לחשוב, צריך לעשות שם איזשהו תיקון, משהו במערכת היחסים, בעברה התחייה. אני בעד. זה צריך להיות עדין יותר, אבל לא חסר משרות, יש לנו גזבר וסמנכ״לים. לקחת משרות שיוכתרו כמשרות אמון. 40 שנה אתם בשלטון, לא הצלחתם לעשות איזה שינוי ככה? צודקת. קטן, ככה בקטנה. במשרות אמון, כפרה. לא עשינו, ולכן אנחנו צריכים לתקן. אנחנו צריכים להמשיך. עוד שלטון, עוד 20 שנה בשלטון. עלינו המלאכה לגמור. חזק, חזק הדבר הזה. את אמרת, 20, בסדר. יאללה, נו. שלזינגר. אתם אשכרה כאילו מתייחסים לליברמן ברצינות כזה, נכון? מה אתם אומרים? הוציא את הסרט הדיברות! אגב, הוא אמר גם היום שהפעם נתניהו נופל. זאת אומרת, אתה רוצה לומר שמאחורי הקלעים הוא חושב שתמי דן נתניהו. כן. מדהים. פרק חמישה אפילו. זה ליברמן אמר. האיש שהביא פה מהפכה בתחום ה... וגם בתחום ה... כמה זמן עד שהוא גמר? וגם העביר את החוק של ה... משהו. והוא גם הספיק לעשות את ה... אני. אבל הוא העלים עדים, אל תזלזל. מה הוא עשה? העלים עדים. לא, לכאורה. לכאורה. דווקא מליברמן הייתי מצפה. עכשיו בואו רגע נעזוב את הציניות בצד, כי ברור שהכל שם אינטרסים, וגם השם עשרת הדיברות, ברור לנו שזה קמפיין מתוזמן. ליברמן שעבר באמת 17 שנה של עינוי דין, דווקא ממנו הייתי מצפה קצת יותר לשמוע לגבי מערכת המשפט, אבל כנראה שמישהו היום תופס את ליברמן, חקירת ישראל ביתנו, אני מזכיר לכם, מחזיק אותו בגרון או במקום רגיש, ולכן הוא הבין מאיזה צד של הלחם, מרוחה חמה. טוב. אני מחכה בכל זאת לרעיון שלו ביום ראשון, מדי יום ראשון הוא מתייצב בוויינט. פעם שנה הוא בוויינט, לא? כל יום, תקשיבו, עכשיו זה צחוקים צחוקים. הוא לא עובד בוויינט. תחשבו, הוא משלם שם ארנונה ויש לו מזרון קבוע. אבל אמיתי, תחשבו, אם אנחנו אפרופו צביעות תקשורתית, אם איזשהו פוליטיקאי היה בכלי תקשורת, בערוץ 20, כל יום ראשון היה לו קבוע, בתקופת בחירות. מה אתם חושבים שהיה? אגב, לא חסר לכם לשמוע את לפיד? לא שומעים אותו. זה רק אני, זה רק הפיד שלי? וככל שלא הגיע העת שהמשפחות שהתינוקות שלהם נלקחו מהם יקבלו הכרה מהמדינה וממשלת ישראל וגם פיצוי כספי. אינני אומר שהפיצוי הכספי יחפר על הסבל הנורא שהמשפחות האלה עברו ועוברות. זה פשוט בלתי נסבל ובלתי ניתן לטשטוש. אני גם מבקש משר החינוך לכלול את פרשת ילדי תימן בספרי הלימוד של תלמידי ישראל. טוב, ניסיון קודם כל מבורך לנסות לסגור את הפרשה הזאת של ראש הממשלה, אני חושב שצחי הנגבי התעסק בסיפור הזה. מקבלים כמדומני 150 אלף שקל או 250 אלף שקל. תלוי במקרה. קפח, תתחיל אתה. תראה, קודם כל, טוב שמכירים, טוב שיש הכרה, טוב שיש איזשהו טיפול, זה כבר כיוון חיובי, פעם בכלל ניסו להשתיק את העניין הזה, דיברו על אותם אנשים, אנחנו זוכרים את עוזי משולם הרב, מה עשו לו מסכן, סבל, היום הרבה צריכים להתנצל בפניו.
זה מזכיר לי קצת, סליחה על ההשוואה, כן, על את הסכם השילומים. מעבר לכסף, אותן משפחות רוצות לדעת מה קרה ליקיריהן. זה לא פחות חשוב מכסף. כסף הוא דבר חשוב, חשוב לדעת גם מי הגורמים, מי עומדים מאחורי הדבר הזה. לא יכול להיות שיהיה על זה חיסיון לעוד 70 שנה ועוד 70 שנה, ואו שהכלב ימות או שהפריץ ימות. חשוב גם לפצות מה שאפשר, אבל גם לדעת מה קרה ליקירים. צריך להגיד כל הכבוד לראש הממשלה. זה משהו קטן, זה קורה לפני בחירות, אז תמיד זה חשוד, אבל אתה יודע מה? לא אכפת לי. כל הכבוד, כאילו, הדבר הזה הוא באמת בור בנשמה. הייתי הרבה פעמים עם הסבתות המבוגרות כבר, שבאמת נקרא לב לשמוע אותן. אתה יושב לידם, באמת, זה פשוט קריאה. הגעגועים, הרצון לדעת, הרצון לתיקון. נכון, כסף לא עושה את ההבדל, אבל הכסף הוא גם הכרה. ובאיזשהו מקום, כשאתה מכיר, יש איזשהו תיקון. הכרה, נכון. יש פה סיפור הרבה יותר מורכב. אנחנו מדברים הרבה על ישראל הראשונה וישראל השנייה, וכן, יש לנו עדיין בעיה במדינה. אבל, אתם יודעים מה? בואו רגע נחשוב ביותר מקרו, תראו איזה שינוי מדינת ישראל עברה מאותן שנים ועד היום ברמת השילוב, ברמת הזה. אתם יודעים מה, וואלה, נקודה של אור. נכון. פעם כנראה באמת לתושבי המעברות היה פה לא גיהנום. היה פה איבוד הילדים והפקרות. אז נכון, יש בעיה עדיין עם ישראל השנייה, עם הפריפריה, עם השופטים, עם הכלכלית, עם האקדמיה, עם הכל. ועדיין מדינת ישראל עשתה דרך מדהימה. אני מוכרחה להודות שאני פחות מתלהבת מההסדר הזה. לפי דעתי, הדגש צריך להיות על ניסיון. זה ניסיון שבעיניי לא הולך לצלוח יותר מדי. זה לא יביא לסגירה, זו הערכה שלי, זה הכל. לא, זה לא יהיה קלוז'ר. יש ההפך שרואים בפיצוי הכספי עלבון. נכון, כמו הסכם השילומים. דמי שתיקה, כמו הסכם השילומים. אני חבל, כאילו יצאו לברך, ייתכן וייצאו מקללים. לא, זה צעד אחד טוב, צריך עוד אחד. יכול להיות, אני לא בטוחה. אני חושבת שזה איזושהי אחורנית, כי מרים כל הגישה, כל הטקטיקה, היא מוטעת מיסודה. צריך ליטול אחריות, צריך להפיק לקחים, צריך לתת להם את הכבוד הראוי באמת כדי לסגור, לרפא את הפצע הזה. בתוך מציאות לא רחוקה כל כך בזמן שהיה הכחשה מוחלטת של הסיפור הזה. כולל, אבל עדיין, אתם כולל מנסים... שיח של, להגיד לאימהות האלה שהן משקרות, אני מבינה, להוציא אותן משוגעות, אני מבינה, אבל היסטוריות. אתם באים פה לפתור סוגיה אטום, אני לא חושבת שזו עדיין. לא, זה בטח לא. זה ארץ ישראל היפה שכולם מתגעגעים אליה. אוי ואבוי לנו אם נתגעגע לדבר כזה. טוב, בואו נראה מי צייץ. מי צייץ? פניה עוז זלצברגר, תגובת המשפחה. אנחנו נילי, פניה ודניאל, הכרנו אבא אחר, אבא חם, לבבי, קשוב, שאהב את משפחתו, אהבת נפש מלאה דאגה, מסירות והקרבה. מרבית האשמות שגליה מתיחה בו כעת סותרות לחלוטין את הזיכרון האז שנטבע בנו לאורך כל חיינו. גליה החליטה לנתק כל מגע איתנו לפני כשבע שנים. טוב, היא ממשיכה. תראו, זה סיפור עצוב. אני, כאילו, להתעסק עם המתים זה סיפור עצוב. צריך לציין שפניה עוז לגלגה בזמנו על הימין, שאמר לא להתעסק עם המתים אחרי מה שקרה לגנדי ומה שעשו גם עם אלי ויזל. זכרם לברכה, וכאילו אמרה, הימנים אומרים שזה, זה לא מחפר על הקורבנות, הקורבנות מותר להם זה. אז איך אומרים, מה שאתה עושה לאחרים מגיע גם אליך. אבל יש עדויות, גם היום יצאה איזו עדות על הטרדה מינית של עמוס עוז, הדס שטייף פרסמה, ושהוא התעלל בילדה, והיכה את אשתו, וכל מיני דברים כאלה, תגובתכם. העיקר בעיניי כאן הוא, דיברנו על ישראל הראשונה והשנייה, לאישה הספציפית הזאת, לבת של עמוס עוז, יש פריבילגיה להגיד את הדברים כמו שהיא אומרת אותם. לפני שעלינו לשידור, ראיתי את האחות שהיא מדברת עליה, היא די מוציאה אותה פסיכית בפוסט הזה. היא די אומרת, היא מדומיינת, היא חוותה ילדות בדמיונות שלה, כי אנחנו ראינו מציאות אחרת. האישה שהצטלמה לערוץ 12, האחות שלה שסבלה כנראה את המכות האלה ואת ההתעללות הזאת בחסרת ישע, נשמעת אישה מאוד מאוד מאופסת, שמאוד יודעת מה היא עברה. ובעיניי, הניגוד הזה מוציא את משפחת עוז, שמנסה בכל הכוח לשמור על המורשת שלו, מוציא אותם רע מאוד. אני מסרבת באמת להתעסק במתים. לא אהבתי שעשו את זה מגנדי, ואני לא אוהבת שעושים את זה פה, ולכן גם זה לא רואה ברמת האמירה אלא ברמת העשייה. כן, אבל הסיפור הוא לא התעסקו במתים. הסיפור הוא שוב עצבי. אז אני אגיד לך, אנחנו מסכימים על זה כולנו. נכון. שכמו שלא אהבנו את ההתעסקות בגנדי, אנחנו לא אוהבים את ההתעסקות הזאת, אבל אנחנו מתעסקים בצביעות התקשורתית. אין דבר כזה, אתה לא יכול להתעסק בצביעות. שאילנה דיין עשתה
פרק עצום, ענק, על גנדי. אז אני לא מתגררת, אז אנחנו מתנהגים אחרת. אנחנו רק אומרים את זה, אנחנו מתנהגים אחרת. חשוב לנו בעיה שאנחנו מתנהגים. אבל חשוב, יש לנו בעיה עם זה שאילנה דיין לא תעשה את אותו פרק על המוטוז. סליחה, שנייה. סיימת? כן. בבקשה, בר קפח. את מפספסת משהו אחד. איפה קודם כל כל ארגוני הנשים, אלה שתמיד תומכות בנשים? אבל גם אני רוצה רגע לדבר על האחות המסנגרת. מה זה אנחנו לא חווינו? זה כמו שלא עלינו התחביא. עכשיו אונס, יבואו 10 נשים אחרות, אנחנו לא חווינו אונס, אז אין בעיות אונס. איפה אני מאמינה לך? אין אני מאמינה לך? אמרתי, אבל מה זה 10 שאמרו לא? אני סבלתי התעללות, אז 10 אנשים לא סבלו, זה אומר שלא סבלתי התעללות? מה הבעיה שהוא חמור? גומרים בו עדיין, אין אפשרות. אני לא מסכימה איתך, אפרת. לא מסכימה איתך. הדיון הזה הוא מושתק ואסור לעשות אותו, כי זה אדון המקוס. רבותיי, אני אגיד לכם מה. את הדבר הכי חמור הוא עשה בגלוי, שהוא נתן ספר עם הקדשה לרב המרצחים ברגותי בכלא. וזה אף אחד לא הזדעזע מזה. ובואו, לא כזה ספר טוב. שהוא נותן למחבל רוצח, הוא נותן לו ספר עם הקדשה. אני אגב לא צלחתי את הספר. אי אפשר לקרוא. בסדר, יאללה, בואו נצא לפרסומות. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תכף 10, אז בואו נתקדם. מצייץ. מצייץ כרמל דנגור, מכאן 11, פרסום ראשון, אלוף פיקוד מרכז וראש המינהל האזרחי, נפגשו באופן נדיר אתמול עם נערי גבעות במאחז מעוז אסתר בבנימין. לא זוכרת מפגש כזה בשנים האחרונות. מה אתם אומרים? מדהים. מבורך. ראיתי גם ביקורת של כל מיני שמאלנים בטוויטר, מה נפגשים איתם? למה אתה צוחק? עם אופנהיימר, בטח לא. לא, ברק רביד. תשמע, אני חושב שזה דבר מבורך כל פעם שיש כוח שיטור או כוח צבאי שמתמודד עם אוכלוסייה, ולא משנה עכשיו יהודית, ערבית, חרדית, חילונית, לא משנה מה, שווה לדבר. אם אפשר לדבר, להגיע להסכמות, אחלה. אם לא, הצבא צריך להשליט סדר, כמו בכל חברה אחרת. חד משמעית. אכן גם אני אהבתי את הטלפון לנכד של הרב קניבסקי. לדבר בדיאלוג לגמרי, זו הדרך, לפני, ממצים את התהליכים. אולי צריך עכשיו להתקשר לנכד של רון חולדאי, לבקש ממנו שלא יפתח את זה. בעלת תשובה זה הילדים של החברות שלי, ואני מכירה אותם, ובדרך כלל זה ילדים שבאים עם איזה תיק כבד של נוער בסיכון, פשוט נוער בסיכון, והמהלך הזה הוא מקסים ומדהים, וזה הדרך לעשות את זה, להגיע לילדים האלה, הם יכולים, אפשר להפוך אותם לגמרי, להפוך לחלוטין את הראש להם, יתגייסו, הכל יהיה פיץ. יש מצב שאנחנו מתרגשים מזה שאלוף בצהל מדבר עם יהודים? כן. לא, באמת, שיאת עם טורקים. אתה מגזים. תקשיב, ינון, נגמרו הימים האלה בשנות איפשהו 2000 וקצת לפני תקופת הגירוש, שבו עשו דה-לגיטימציה חמורה מאוד למתנחלים, והפכו אותם לאויבי העם, ואנשים אלימים וכפר מימון, ומאז זה קצת מלווה אותנו עד היום. חבר'ה, מספיק, זה יהודים, זה העם שלנו. האלוף בצהל מדבר עם יהודים. עם נוער, וואו, נוער ישראל. אבל זה נכון, זה נכון. אבל זה כנראה אחרי המקרה של האהוביה סנדק וכל מה שהיה שם, זה היה איזה שוק של מפץ. זה המאחז שהוא גר בו, אגב. בדיוק, זה מפץ, וזה כאילו היה טריגר. בסדר, אבל בואו, אם יש מקום אחד שבו לא שינינו מחשבה. לא, אבל זה נוער שהוא, אתה יודע, הוא על גבול האנרכיזם. נכון, נכון. אז מה, המשטרה לא מדברת עם ארגוני פשע? לא עוצרים ארסים מהדרום? מה זאת אומרת? מה, חבר'ה, בואו. אבל אתה יודע שזה לא היה עד עכשיו, זה לא היה עד עכשיו. הסכמי שלום מטורפים עם יהודים. אבל עובדה שלא עשו את זה, עובדה שלא עשו את זה כל כך הרבה זמן. אבל זה שלא עשו את זה, זה העיוות. נתקע לנו אותו קמפיין תקשורתי של האתרוג, של המתנחלים האלימים, של כפר ממון, של חומצות. זה לא כל המתנחלים. עם ראשי מועצת יש הוא נפגש, עם התיישבות הוא נפגש. אבל עם הנוער הזה, הוא נפגש באופן כללי. אני רוצה שאני מחא כפיים לזה שהאלוף בצהל נפגש עם יהודים? לא רוצה. כן, כי זה לא קורה. לא, אתה תמחא כפיים. אתה תמחא כפיים. יש המון ביקורת על צהל כשמגיע השבוע. יאללה, בואו נתקתק. מה, יהודים? אני רואה שפה הטורים עולים, אני לא יודע לאן זה יגיע. אני לא יודע לאן זה יגיע, בואו נתקתק. אני רוצה להגיד שפה לשר הפנים אריה דרעי, שמחלק בימים האלה כרטיסים בצורה מאוד מאוד מכבדת לקשישים עם הבטחת הכנסה, ולמשפחות שהן באמת הרבה מתחת לקו העוני, זה משפחות שמקבלות 70% הנחה בארנונה, זה כרטיסים לקניית מזון, והגיע הזמן לעשות את זה, ואני חושבת שזה באמת מגיע בצורה מסודרת ויפה. שפו לשר הפנים.
האמת, התלבטתי על מה לדבר כאן הערב, ואז הבנתי שאין סוגיה חשובה יותר מהחיסונים עצמם, אז בטח אמרו את זה כבר לפניי, אבל זה לא ממש משנה, זה מה שמבטיח את החיים שלנו כאן. התחסנתם מעולה, זה הכרחי אבל לא מספיק, שכל אחד ואחד מאיתנו ייקח אדם אחד, אחד, שעוד לא יתחסן וידאג שהוא יתחסן. זה יהיה המשלוח מנות הכי טוב שאפשר לתת לו, משלוח מנות מציל חיים. אני חושבת שזו המשימה העליונה שלנו כאן כרגע, ואני חושבת עוד דבר, שאני מבינה את המשפט הזה, מה זה אדם ומלואו. כל אדם פה יכול לשנות עולם לטוב ולרע. בוא נבחר בטוב. אני מודה שמאסתי קצת בהתחנפות האלה לאנשים שלא מתחסנים. מי שהיה צריך לדעת למה להתחסן היה יכול לראות את התמונות אתמול של ארבעת הילדים של אסנת בן שטרית. מי שלא התחסן הוא פשוט דביל. הגיע הזמן כבר להפסיק עם ההתחנפות הזאת. חבר'ה, מקלות וגזרים, מי שמתחסן, החיים שלו חזרו. מי שלא מתחסן, בסדר, שלא יתחסן, בעיה שלו, שלא יעלה לאוטובוסים, שלא יעלה למטוסים, שלא ייכנס להופעות, שלא ידביק את כולנו. חלס. תהיו אנשים בוגרים, תתחסנו, וגמרנו עם הסיפור הזה. בסופ"ש הקרוב נציין, נחגוג את חג הפורים. חג הפורים הוא אחד החגים הכי מעניינים כאשר נכנסים לעומק של המגילה ושל הסיפור עצמו. אחד הדברים הכי מדהימים זה כאשר החליטו להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים ביום אחד. ביום אחד את כל היהודים, זה משהו שהשואה מחבירה לידו. הדבר הכי בסיסי והדבר הראשון שאסתר עושה זה לקרוא לכולם לצום. הרי על פניו זה הדבר הכי לא חכם כי הם מחלישים את עצמם במקום להילחם על גופם. אבל היא הבינה שמה שחשוב זה לחזק את הרוח, לא פחות מאשר את הגוף. תמיד תזכרו את זה שהרוח שלנו תישאר חזקה גם בתקופות קשות. תם הטקס, תודה שהייתם איתנו. תודה לדרור קפח, תודה לאפרת שואה מילטי סיימר, דינה דיין, תודה, ויהודה שלזינגר, תודה. אני הולך לדבר עם יהודים מפה, אל תדע. שפיים, בבקשה. אתה עוד שם. מה זה? אתה עוד שם. כן. אנחנו מחר לא נהיה פה, יש אירוע מיוחד של ערוץ 20, אז אתם מוזמנים כמובן לצפות בו. ונהיה פה ביום רביעי בעזרת השם, ואז אנחנו נאחל לכם פורים שמח ביום רביעי. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח.